וערב טוב. שנים שתושבי הערבים של נצרת עילית מתלוננים על הזנחה בשכונות המגורים שלהם. עכשיו הם יוצאים למאבק בדרישה להקים בית ספר לילדיהם, חרף התנגדותו של ראש העירייה שמעון גפסו. יעל גטון, כתבתנו עם הפרטים. שכונת הכרמים בנצרת עילית משובצת בווילות מפוארות. התושבים בה, כמתבקש מרמת החיים, עוסקים במקצועות חופשיים ומשלמים את מיסי העירייה בזמן. אז למה אם כך הם נאלצים לבנות את הביוב בעצמם ולממן מכיסם את התאורה ברחובות? התשובה, הנה רמז, היא במבטא שלהם. סובלים חבל על הזמן. זה בחורף. יש לנו ריח כמו שאת מריחה פה, חבל שהמצלמה לא יכולה להעביר את הריח. בקיץ יש לנו יתושים ומחלות. למרות שאנחנו משלמים את כל הדברים, מה שצריך, את כל ההטלים, מארנונה ועד אינסוף דברים, הדבר הכי אלמנטרי, הכי בסיסי, שזה כביש, אין לנו נכון להיום. זה חושך מוות פה. אני שמתי תאורה מהבית הפרטי שלי. ישראל 2013, ואלו הן רק דוגמאות קוסמטיות שאינן מסכנות חיים. השבוע הם הגישו לעירייה עצומה בבקשה לקבוע פסי האטה בכביש. אני רואה את הכתובת על הקיר, שילד נדרס פה בשכונה, בפגיעת מכונית. זה מסוכן פה בגלל שיש לנו ירידת לולה, ויש לנו ילדים קטנים בשכונה פה, והירידה מעודדת נהגים לנסוע במהירות מופרזת, ואין פסי האטה. לאחרונה ביקשו כאן להקים בית ספר דובר ערבית שיתאים לילדים של 13,000 דוברי ערבית שגרים בנצרת עילית. ראש העירייה סרב, והילדים נוסעים בכל בוקר לעיר הסמוכה נצרת. הייתי רוצה לראות באירופה אם באיזושהי עיר לא היו נותנים ליהודים להקים את בתי ספר שלהם וללמוד בהם באופן חופשי. וזה זכותם וזה חובה על המועצה המקומית לדאוג לבית ספר לתלמידים תושבי העיר. בלי ביוב, בלי תאורת רחוב, בלי בית ספר שמתאים לשפת הילדים ולתרבותם, ייתכן ומישהו מנסה להעביר להם מסר. כפי שהם מתנהגים, זה כל הסימנים, זה כאילו שאנחנו לא הכי רצויים. כן, והנה תגובת עיריית נצרת עילית לדברים, לטענות שהושמעו בכתבה. בשנה האחרונה הגדילה העירייה את ההשקעה בפיתוח ובתשתיות בשכונת הכרמים, כך שהטענה מופרכת. בנוגע לבית הספר, אומר ראש העירייה שמעון גפסו, ידע כל פלסטיני שמחליט לעבור לגור בנצרת עילית, שעיר זו היא יהודית, דוברים בה עברית, מניפים בה את דגל ישראל ומתפללים בה בבתי כנסת. מי שיחליט לעבור לגור בה ידע מראש, שתחול עליו הטרחה שבהסעת ילדיו לבית ספר פלסטיני שמרוחק 5-10 דקות נסיעה מהבית. כן, תגובה שנכתבה בשנת 2013 במדינת ישראל, אם תהיתם לרגע.